הפיגוע ירי בעיר עתיקה רחוב שרשרת. אני חייב להזריז מד"א, יש לי שאזרח פצוע מירי. יש פצוע ירי, מחבל מנוטרל. אני בכותל דחוף, יש פה פיגוע, לפי דעתי יש פה פיגוע ויש פה אחד פצוע פה לידי. הבנתי. הפיגוע פה בהמשך עד הכניסה לכותל, הפצוע פה לידי בישיבת נתיב אריה. הוא הגיע אליכם לשם? כן. אוקיי, כי הוא בהכרה מלאה מדבר ותקשר איתך? כן, כן, כן. הבנתי, יש חורי צייה או רק חור כניסה? נראה לי רק כניסה. כרגע יישאר איתו בהשגחה, בסדר? אנחנו בדרך אליכם, לקחת בעד משהו, ללחוץ על המקום שהאדם יורד. יש עוד נפגעים חוץ ממנו? פה אצלנו לא, רק הוא, אבל יכול להיות שיש בהמשך איפה שהיה את היריות. היה כמות יריות גדולה מאוד. תודה. תודה רבה לך. ביי.